שואף לי גם. כן, וזה שאין לך... כשאני רואה משחקים שלך, לפעמים אני רואה את זה קצת כאה מדי. כאה מדי? כן, זה צריך... במשחקים אחרים אני רואה יותר אור. אני צריך להעביר את זה קצת. כן.
מספר 11, אשדוד.
של 44 מוצקי. זריקה של 5, אשדוד. 3-1 התוצאה. Yeah.
Ja, ich bin nicht so.
שעה וחצי בכולל. אתה בא, עולה שעה וחצי. אשדוד! יאללה, יאללה! אופה, מה יפה! לא נכנס! מספר 10, זרק. צהוב, מספר 20. אשדוד. Let's go!
עשר מותקן.
מספר 7 מודקין. מדברים הרבה עם שחקנים, זה לא טוב. צריך
לשמור דיסטנס. מספר 15, גול. גם נתנו בארץ בכל הענף. בכל הענף. Tira adentro. ¿Es de otro? ¡Salam! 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 ¡Salam!
סלם, ראית את זה? ראה את זה ביוטיוב. צריכה של 19.